קבצן העיוור אמר להם, אמר להם, לי אין הוויה כלל, בגלל שאני לא קיים, לכן אני חי חיים נצחיים. עכשיו, כמובן שאנשים לא מבינים את הדבר הזה, אז נסביר מה הכוונה של העניין. הכוונה היא שכאשר אתה כאדם חווה בחוויה הסובייקטיבית שלך את האמת, אז אתה חי חיים נצחיים. מה הכוונה? הכוונה היא די פשוטה, מצד האמת כולם נצחיים, כל מה שקיים נצחי, היד הזאת קיימת פה, אוקיי? עכשיו היא לא קיימת, נכון? קיימת? לא קיימת. עכשיו, לכאורה, היד היא אפשרי המציאות. המצב הזה שפה נמצאת הוא רק אפשרי המציאות, למה הוא רק אפשרי המציאות? כי עכשיו הוא קיים, עכשיו הוא לא קיים, אז הוא רק אפשרות. אבל זה לא נכון, כי מצד האמת כל האפשרויות הן מחויבות המציאות. אז לא מחויבות המציאות, הכוונה שכמו שאלוהים נגיד, כמו שההוויה של המציאות לא יכולה להיעלם, ההוויה זה ישות שקיימת מחוץ לזמן ומחוץ למקום. מחוץ לזמן ולמקום, אין זמן ואין מקום. כמו שהמהות של המציאות, המהות הפנימית ביותר, בוא נלך על המהות הפנימית ביותר, בוא נקרא לה כלום, עין, לא משנה איך נקרא לה, כמו שהיא קיומה נצחי, ככה כל מה שקיים, קיומו ומהותו נצחיים. מצד האמת, אלא מה? שהאדם לא חווה את זה. האדם לא חווה את הדבר הזה. עכשיו, ברגע שיש לך את השכל של הקבצנים, אז אתה גם חווה את הדבר הזה. זה הכוונה שהוא אמר, אני עדיין לא קיים כלל. תכף נמשיך, נבהר את זה בהמשך. ואתם סבורים שאני עיוור? אין אני עיוור כלל, כי הקבצן הראשון היה הקבצן העיוור. מה הסברנו? הסברנו שקבצן עיוור, יש לו שני חסרונות. חסרון ראשון שהוא קבצן. מה זה קבצן? בזוי, שפל, מקבץ נדבות. והחסרון השני שלו שהוא עיוור. מה הכוונה עיוור? שהאדם שאין לו שכל להבין מה קורה במציאות הזאת, אז כשהוא רואה את הקבצן, כשהוא רואה את החכם האמיתי, הוא אומר, החכם הזה הוא עיוור, החכם הזה לא רואה מה קורה כאן, החכם הזה עיוור, הוא לא מבין. מה, אין לך עיניים? מה, אתה לא רואה מה שקורה כאן? זה נקרא קבצן העיוור. עכשיו, הם, מה חשבו? חשבו שהוא קבצן עיוור. אבל מה הוא אמר להם? ואתם סבורים שאני עיוור? אין אני עיוור כלל. אני בכלל לא עיוור. אין אני עיוור כלל. מה זאת אומרת אין אני עיוור כלל? כי כל בני האדם בעולם הם מבחינה מסוימת עיוורים ומבחינה מסוימת לא עיוורים. כי כל בן אדם ובן אדם בעולם. יש דברים שבהם הוא עיוור, דהיינו בהכל, ואיפשהו בתת מודע שלו הוא גם לא עיוור. זאת אומרת, בתת מודע, כל האנשים בעולם, כל הזמן, בכל מקום עיוורים. כולם, ללא יוצא מן הכלל. אלא מה? למה עיוורים? כי הם לא רואים את האחדות. כי על אחד, מה זה עיוור? עיוור זה קלקול הראייה. מה רבי נחמן אומר? מה זה קלקול הראייה? על אחד, אומר שהוא שניים. במקום להבין שהכל אחד, אומר שזה נפרדות. זאת אומרת שכל האנשים בעולם זה עיוורים. מה שכתוב, ותיפקח מעיני שניהם, זה בדיוק הפוך. מה זאת אומרת בדיוק הפוך? ברגע שהם אכלו מעץ הדעת, הם נהיו עיוורים. הם נהיו עיוורים, נסגרו להם העיניים. ברגע שהאדם אכל מעץ הדעת טוב ורע, ברגע שאתה אומר זה טוב וזה רע, אתה ותיסגר מעיני שניהם. העיניים שלהם נסגרו. אלא מה? מה זאת אומרת נסגרו? כי הם הפסיקו לראות את האחדות של המציאות, את מה שהיה לפני הבריאה. אלא מה? שהם, בגלל שהם עיוורים, אז הם חושבים שהם רואים. ושהחכם שאומר להם שהכל אחד שלא רואה את הנפרדות, הם חושבים שהוא עיוור. זה בדיוק הפוך. זאת אומרת, האדם שנמצא בנפרדות חושב שהוא עכשיו יודע לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אומר, אני יש לי דעת. אני מבדיל בין טוב לרע, אני יודע שזה טוב וזה רע, אני יודע את הנפרדות. אבל הוא עיוור, הוא לא מבין שזה נפרדות. וזה בדיוק הפוך. כי ההוא שרואה את האחדות, הוא לא עיוור. ואתה, כשאתה לא רואה את האחדות, אתה עיוור. זה בדיוק הפוך בסיפור. אני רק אחדד ואומר, שלראות את האחדות, פירושו לא לראות את האחדות. כי אם אתה רואה את האחדות, אתה עדיין מפריד בין האחדות לבין הנפרדות. ולראות את האחדות פירושו, שלא יהיה אצלך שום משמעות לנושא של האחדות. זה נקרא לראות את האחדות. לראות את האחדות פירושו, שלא יהיה אצלך הבדל בין אחדות לנפרדות. זה גם אתה צריך להבין מה זה אחדות, ואחר כך להבין שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. בכל מקרה אמר להם הקבצן, אמר להם, ואתם סבורים שאני עיוור, אין אני עיוור כלל, כי אני בכלל לא עיוור. למרות שגם הקבצן, גם הוא היה עיוור.
למה גם הוא היה עיוור? כי ברגע שהוא הביא להם לאכול, ברגע שהוא דיבר איתם, זה נקרא שהוא עיוור. למה זה נקרא שהוא עיוור? כי הוא בצמצום, הוא יש רצו ושוב, ברצו אתה לא עיוור, אבל בשוב נשאר לך רשימו, אבל אתה עיוור, כי אתה בצמצום. כאשר הוא מדבר איתם, כאשר הוא רואה את המקום, מה הוא אמר להם? אמר להם שכל זמן העולם, רק שכל זמן העולם כולו אינו עולה אצלי כערף עין. אבל כן, הוא נדמה כעיוור, כי אין לו שום הסתכלות כלל על העולם, מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלו כערף עין, ועל כן אין שאף אצלו הסתכלות וראייה, וזה העולם כלל. מה זה היה הקבצן העיוור? הקבצן העיוור, הכוונה שאין לו שום הסתכלות על העולם, הוא לא רואה שום דבר. למה הוא לא רואה שום דבר? איך זה שהוא לא רואה? מה זאת אומרת לא רואה שום דבר? מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלו כערף עין. הוא אומר להם, אני בחוויית הזמן שלי, כל הזמן כולו, זה אפילו לא כערף עין, זה פחות, כי אנשים יש להם הרבה זמן. הוא אומר, אני כל האירועים כולם מבחינתי מעולם לא קרו. אינו עולה אצלו כערף עין, אפילו כערף עין, אפילו כערף עין גם זה לא עולה אצלו. כל הזמן של כל העולם. ואם כל האירועים, כי הזמן הוא נצחי, כן? הזמן, כמה זמן קיים? אין סוף זמן. אבל מצד אחד הוא מתהווה כרגע, משום דבר. אבל מצד שני, הוא כרגע, משום דבר, מתהווה זמן נצחי שקיים כל הזמן. צריך להבין את העניין הזה. מצד מהותו הוא לא קיים. מצד הנפרדות שלו, הלבוש שלו, הוא קיים כל הזמן. והוא אומר להם, כל הזמן כולו אינו עולה אצלי כערף עין. למה אינו עולה אצלי כערף עין? כי הוא זכר את הלא כלום. כי הוא הבין את המהות של הזמן, שהמהות של הזמן זה לא כלום. ועל כן אין שייך אצלו הסתכלות וראייה בזה העולם כלל. ולכן הוא נראה כעיוור. לכן הוא כאילו לא רואה את הנפרדות. אבל מה שאני הוספתי ואמרתי, ולכן הוא כן היה עיוור. למה? כי אם הוא מדבר איתם, כי אם הוא נותן להם לחם, כי אם הוא מאכיל אותם, זה אומר שהוא חווה את הזמן ואת המקום, ולכן הוא כן היה עיוור. הכוונה היא שהוא היה מחובר יותר טוב למה שיש מעל הזמן. הוא היה מודע למה שיש מעל הזמן, אבל צריך לזכור שברמת האינטראקציה הוא נקרא עיוור. ברגע שהוא מדבר איתם, כי מה הוא אומר? אין לי שום הסתכלות כלל על העולם. רגע, אבל אתה מדבר איתנו, אם אין לך שום הסתכלות על העולם, איך אתה מדבר איתנו? זאת אומרת, יש פה שתי הבחינות. מצד אחד, בפעילות היומיומית, אתה נקרא עיוור, כי אתה עושה פעולות, אתה עדיין רואה נפרדות, אתה עדיין רואה זמן ומקום. אבל אף על פי כן, מצד הפנימיות שלו, אני עיוור אמיתי. מה זאת אומרת עיוור אמיתי? הכוונה היא שאין לי שום הסתכלות בזה העולם כלל. ולכן, לרבי נחמן היו שני רבי נחמן. היו שני רבי נחמן. ובמאמר מוסגר, נאמר שבעיקרון היו שני רבי נחמן. היה את הרבי נחמן הדתי, שהיה הנכד של הבעל שם טוב, שאומרים כאלה שהוא הנראה ג'ינג'י, בלונדיני, מתווכחים איך הוא הנראה. היה רבי נחמן כזה שהוא שמר מצוות, רבי נחמן, שהוא גם קבור באומן, והחסידים עולים אליו לרגל, מבקשים שיעזור להם. זה רבי נחמן אחד. אבל כשרבי נחמן סבל, לדוגמה, כשהוא היה חולה, הוא מאוד כאב לו, מאוד צעק, ואז אחר כך שהוא חזר לעצמו, אז הוא אמר להם, אתם חושבים שאני סובל? אני לא סובל בכלל. אני בכלל נמצא במקום אחר, ויש פה מישהו שצועק. זה בכלל לא קשור אליי. אני אין לי שום הוויה כלל, אני בכלל לא קיים. רבי נחמן אמר, החוכמה מאין תימצא. כי החכמים משימים את עצמם כעין שאינם מזה העולם כלל. מחוץ למקום, מחוץ לזה, הוא בכלל לא קיים. היו שני רבי נחמנים. יש את הרבי נחמן שמוכר היום, שזה רבי נחמן הדתי וכו' וכו', והיה עוד רבי נחמן נוסף. הרבי נחמן הנוסף הוא היה קבצן, עיוור, חירש, כבד פה, צוואר עקום, חטוטרות על הגב, בלי ידיים ובלי רגליים. זה היה הרבי נחמן השני. זאת אומרת, כשרבי נחמן סיפר את סיפור הקבצנים, הוא בעצם עשה לך היכרות עם עצמו, הוא רצה בעצם לספר לך מי הוא באמת. כל מה שרבי נחמן סיפר על הקבצנים, הוא בעצם סיפר על מי שהוא באמת. מה הכוונה מי שהוא באמת? כוונה, איך חווים את המציאות בשכל של אלוהים. כי יש את החמישה דברים שנבדל מדרום ומדענו, שמי שהשכל שלו גדול הוא זוכה לחמישה דברים האלה, וככה חווים את המציאות. מי שזוכה לחמישה דברים האלה, הוא חווה את המציאות בדיוק כמו שהקבצנים חווים.
חוו את המציאות. והברסלבים של היום מקורבים כמובן לרבי נחמן הגשמי, מה שרבי נחמן אמר, כל השייכות שיש להם איתי, זה רק מצד הגוף. בגוף אנחנו נקרים אותו דבר. וגם הנשמה זה נקרא גוף דרך אגב. צריך לזכור את זה, כי כל צמצום זה נקרא גוף. ורבי נחמן אמר, אבל מצד מי שאני באמת, אין להם שום שייכות איתי. כל הברסלבים, מה שאומרים, רבי נחמן אמר, והוא אמר, והוא אמר, והוא אמר. לכן אני קורא לברסלבים חסידי הבצל. מה זה נקרא חסידי הבצל? כי רבי נחמן אמר, לא לאכול בצל חי. יש חסידי ברסלב שלא אוכלים בצל חי. למה? כי רבי נחמן אמר, לא לאכול בצל חי. ובעצם כל השייכות שלהם לרבי נחמן זה בזה שהם לא אוכלים בצל חי. מה? במה אתה חסיד ברסלב? בזה שאני לא אוכל בצל חי. שזה גם משהו. גם זה שהוא רוצה להיות שייך לרבי נחמן בזה שהוא לא אוכל בצל, זה גם משהו. אבל רבי נחמן זה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. רבי נחמן עצמו, מהותו האמיתית, מה הוא התכוון, מה הוא באמת רצה לומר, זה משהו אחר לגמרי, לגמרי, כי רבי נחמן אומר, בדברי התורה של הצדיק יש שם חיים ושם מוות. ורבי נחמן אומר, תדע לך, ועכשיו הם כל הזמן מתווכחים, אתה מבין את שם המוות, אתה מבין את שם המוות, יש כאלה שאומרים שאני מבין את שם המוות, כל אחד מפרש מה שאומר לו. אני דרך אגב לא אכפת לי להבין את שם המוות, כן, בעיני גם מוות זה טוב. ודבר נוסף, אני אישית גם לא מחויב בכלל לרבי נחמן, כן, אני נותן לו קרדיט כי אני יודע שהוא החכם. אבל אני לא מחויב אליו, לי אני לא מחויב לרבי נחמן. אבל בכל מקרה רבי נחמן אומר, שרבי נחמן אומר לך, תדע לך, הפירוש הראשון שאתה תבין בדברים שלי הוא שם המוות. רבי נחמן, כי אנשים חושבים שכשהצדיק אומר משהו יש שם החיים ושם המוות, ויש כאלה שמבינים את שם החיים ויש כאלה שמבינים את שם המוות. רבי נחמן אומר, לא, זה לא שיש שם החיים ושם המוות אחד ליד השני, יש כאלה שבוחרים בשם החיים ויש כאלה שבוחרים בשם המוות, זה לא ככה, זה עובד הפוך. כשהצדיק אומר משהו יש שם החיים ושם מוות, אבל איך זה עובד? זה עובד שקודם כל יש לך את שם המוות, ואחר כך יש לך את שם החיים. השם החיים הוא השורש של הדברים של הצדיק. אבל כל זמן שלא הגעת לשורש של הצדיק, לשורש השכל העליון, שממנו משתלשל הדיבורים של הצדיק, אתה עדיין נמצא בשם מוות. רבי נחמן אומר, כי ותרוץ ותגד ללבן, כי אחי וירוץ ויגד ללבן לרחל, כי אחי יביא אור, משהו כזה, כן? יש הפסוק הזה, שרבי נחמן אומר ששם המוות בא לו בקלות. רבי נחמן אומר, תדע לך, כל מה שאתה מבין אותי, זה שם המוות. כל הברסלבים בעולם, חסידי ברסלב, אבל הם חסידי ברסלב של שם המוות. כולם, כולל כולם, לא יוצא מן הכלל. וגם מה שאני אומר עכשיו זה גם שם המוות, ואני אסביר את העניין הזה, שהעניין הזה יובהר ויוסדר. העניין הוא די פשוט, יש שכל של אחדות, שהוא שם החיים. חוץ ממנו, הכל זה שם המוות. אין פה תרתי משמע, יש שם החיים שזה אלוהים, הוא החיים, חוץ מאלוהים עצמו, חוץ מהשכל שמחויב במציאות, הכל זה שם המוות. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? כדי שיהיה חיות לעולם, עכשיו, השכל הגדול הזה, אין מה לדבר ממנו. למה אין מה לדבר? אי אפשר לדבר עליו. למה? למה אי אפשר לדבר עליו? תדבר עליו. כי השכל של האחדות, מהותו היא שהכל אחד. ואם הכל אחד, מה שייך לדבר? כי כרגע שאתה מתחיל לדבר דברים, אפילו כשאתה אומר שהכל אחד, אתה גם כן עושה נפרדות. כי אתה אומר, יש אחדות ונפרדות. אפילו להגיד שהכל אחד, אפילו להגיד שיש רק אלוהים, גם זה נפרדות. כי למה אתה בכלל צריך להגיד את זה אם יש רק אלוהים? אם באמת הכל אחד, למה אתה אומר שהכל אחד? אם הכל אחד, אז גם הנפרדות טובה, אז למה אתה אומר שהכל אחד? אם הכל טוב, למה אתה אומר שהכל טוב? הרי אם הכל טוב, זאת אומרת שגם שאני לא יודע שהכל טוב, גם זה טוב. ולכן, כל הדיבורים בעולם הם צמצומים. ולכן רבי נחמן אמר, כל מה שאני אומר לכם זה רק הקדמות, זה רק לבושים, זה רק צמצומים, זה רק בחינות, זה רק הקדמות שאמורות לקדם אותך למשהו אחר. ולכן, כאשר האדם בפעם הראשונה קורא ליקוטי מוהר"ן, הוא לא מבין שום דבר. כפשוטו, לא מבין שום דבר. בפעם השנייה שהוא קורא ליקוטי מוהר"ן, הוא מתחיל להבין קצת. פעם השלישית הוא מבין קצת. ואחר כך, האדם בעצם, אחרי שהאדם לומד ליקוטי מוהר"ן כמה פעמים, אחר כך הוא זוכה להבין את שם המוות של דברי הצדיק. גם כדי להגיע לשכל של שם המוות של הצדיק, גם לזה צריך הגיעות קשות. ואחרי